כשסטודנט רגיל מדבר על מימון, הוא מתכוון לדרך שבה יוכל לשלם עבור הלימודים. כשסטודנט למנהל עסקים מדבר על מימון, הוא מכוון רחוק וגבוה יותר, אל שוק ההון והניהול הפיננסי. שלום, דוקטור שרבל. שלום. דוקטור שרבל, תוכנית במנהל עסקים עם התמחות של מימון ושוק ההון. במה מדובר? העולם הפיננסי תפס משקל כבד בכלכלה הישראלית כמו בשאר הכלכלה העולמית. בתוך העולם הפיננסי יש מגוון רחב של התמחויות. ההתמחות במימון ושוק ההון מקנה לסטודנטים ידע רחב בתחום ההשקעות, ידע רחב בתחום הניהול הפיננסי ובתחום הביטוח הפנסיוני. דוקטור שרבל, איזה כלים הסטודנט מקבל מעבר לתואר האקדמי? הסטודנטים לומדים הרבה מאוד קורסים בתחום ההשקעות, הרבה מאוד קורסים בתחום הביטוח הפנסיוני, וכל זה תוך שימת דגש על הרמה הנדרשת לבחינות החיצוניות. בסיום התואר הסטודנט יכול לגשת לבחינות החיצוניות של הרשות לניירות ערך לקבלת רישיון של יועץ השקעות ומנהל תיקי השקעות, וגם לבחינות החיצוניות של משרד האוצר לקבלת רישיון של יועץ פנסיוני ומשווק פנסיוני. אנו מאמינים שזה ייתן יתרון יחסי בקליטה לשוק העבודה בסיום התואר האקדמי שלהם. איזה שיתופי פעולה אתם מקיימים עם גופים מסחריים כדי לתת לסטודנטים יתרון כשהם מסיימים את הלימודים פה? הגענו להסכמה על שיתוף פעולה הדוק עם חברת הפניקס וחברת מנורה מבטחים. שיתוף הפעולה כולל בין היתר קליטת הבוגרים שלנו בסיום התואר האקדמי שלהם. בנוסף, יהיו המצאות אורח וסדנאות יישומיות שחברת מנורה מבטחים והפניקס יעבירו לסטודנטים שלנו. בנוסף, יש לנו מרכז סימולציה ייחודי. חברות הביטוח וגם הבנקים יעזרו לנו בבניית הסימולציות בייעוץ השקעות ובייעוץ פנסיוני, כדי שהסימולציות יהיו הכי קרובות לחיים האמיתיים. וכל זה ממושב ברמה הכי גבוהה. ורד, את בוגרת התוכנית. איפה הבוגרים של התוכנית משתלבים במקומות העבודה? היום אני משמשת כמנהלת השקעות בחירה בבית השקעות פסגות. מספר בוגרים שסיימו איתי משמשים בתפקידים בחירים מאוד במשק, סמנכלי השקעות, סמנכלי כספים ואפילו מנכלית. וזו ההוכחה שהסטודנטים מצליחים להגיע למקומות אליהם כיוונו ואף יותר מכך. כמה את באמת חשה שהידע שרכשת כאן במהלך הלימודים הוא פרקטי ונותן לך כלים להתמודד עם מה שקורה היום במציאות של שוק העבודה? מעבר לקורסים הבסיסיים והכלים התיאורטיים, הסדנאות, הסימולציות והמרצים המצוינים שהגיעו מהעולם העסקי ומהשוק, אפשרו לנו להיכנס ולהבין מצוין את ההתמחות. אז למדנו שההשקעה נכונה בלימודי מנהל עסקים, בעיקר בתחום המימון ושוק ההון, היא השקעה פיננסית מוצלחת מאוד לעתיד, שלא לדבר על ההישגים הפנסיונים שהיא מבטיחה.